אני שרון כהן, אני המנכ"לית של סקטור טאון. היום אנחנו בחגיגה מיוחדת, ג'קי מנחם הפרזנטור שלנו בא להתארח בעפולה. יש לנו פעילות שיווקית מאוד אינטנסיבית בפייסבוק, הרבה מעריצים של ג'קי ומעריצים של סקטור לחצו לנו לייק והתחברו ונהיו חברים שלנו, ועפולה כבר מתחילת הדרך הסתמנה כפייבורייטית, כמובילה. הרבה עפולאים נכנסו, לחצו לייק, וכמובן עפולה זכתה. ג'קי מבחינתנו הוא כמו כפפה ליד, הוא מתלבש בסגנון ספורטיבי, הוא טיפוס אופנתי, הוא טיפוס שאוהב לעשות ספורט, ומהבחינה הזו הוא מדבר בדיוק לעולם התוכן שלנו, ואנחנו שמחים שהוא יתחבר אלינו ויצטרף למשפחה שלנו, ואנחנו שמחים שכל מי שמעריץ אותו וחבר שלו הוא חבר שלנו גם. איך אני במציאות? שונה? לא שונה? לא. אם אתה תסתפר, לא יסתפר, מה אתה אומרים? אני כותב ג'קי, ואז אני עושה לב, ואז הוא אומר ג'קי באב, אוקיי? זה אחד, זה לב הכי יפה. הכל הכי יפה. איך זה שג'קי מגיע לעפולה? מרגש, וציפינו לזה בקוצר רוח. איך באמת היה כל התהליך של להביא את ג'קי אלינו? שמנו מחשב נייד בחוץ, ואני לרוב עמדתי בחוץ עם המחשב וביקשתי מאנשים שהצביעו, והצביעו בכיף. היי, קוראים לי ירדן, אני מעפולה הרגילה, ואני מתה על ג'קי כי הוא היה הכי מגניב באח הגדול והכי חמוד, והיה כיף להסתכל עליו. אני אוהבת את ג'קי, הוא היה באח הגדול והוא היה הכי מצחיק. אני תמיד הודעתי אותו, שלחתי לו מלא סמסים בגמר. ואיך שראיתי שיש את התחרות ישר נכנסתי לפייסבוק בטיל, ואני ישר נרשמתי ועשיתי הכל כדי להיות פה, העיקר שאני אהיה פה ואני אראה את ג'קי, ועכשיו גם הצלמתי מלא תמונות ממש כיף פה. נמצא איתנו פה ג'קי, מנצח תוכנית האח הגדול 3. ג'קי, מסתבר שזה לא פעם ראשונה שלך כבר בעפולה. נכון. מסתבר שהעפולאים דווקא די אוהבים אותך, יש לך כמה מילים לומר לתושבים? קודם כל זה גם עפולה וגם חדרה וגם כל אנשי סקטור טאון נורא אוהבים אותי, ואני שמח ונרגש להיות פה ולהחזיר להם את האהבה. והיום עשינו מפגש בחנות וכולם באמת באו, ואני נורא שמח להיות פה. בכלל, בעפולה היא מדהימה. איך החיים אחרי האח הגדול? הספקת כבר להתרגל לחיי הזוהר, לחיי הביוקר? חיי ביוקר, אתה נכנס לעולם הזה, זה עולם מדהים. כן, זה 4 חודשים שאתה בחוץ, לאט אתה מתרגל עוד יותר ועוד יותר, אבל בגדול אתה נהנה. אני מאמין שאתה מקבל לא מעט פניות מנשים. ג'קי מנחם עדיין רווק? לא, ג'קי יש חברה, כבר למעלה מחודש ו4 ימים, והכל בסדר. עדיין יש חיזורים, אבל חברה וחבל. נשות עפולה כרגע יכולות... נשות עפולה כרגע יכולות לבוא ולהצטלם איתי ולדבר איתי, והכל בסדר גמור. אחרי שהתרגלנו לשפת הביוקר ולמז'יק, כן. יש תוכניות להמשך? נראות חשוב על המסך? כן, אני עובד על 2-3 דברים בו זמנית, וביום שאני אדע אתם גם תדעו. אני תמיד זה אני לא יכול לפרט, אבל הכל בסדר. אנחנו נראה אותך שוב בעפולה, יש תוכניות? יש תוכניות, כן, אנחנו נגיע עוד הפעם לעפולה, ומקווה שיהיה בשורות טובות. ג'קי, המון תודה, ואנחנו מקווים לראות אותך שוב איתנו. תודה רבה לך.